אזרחי ישראל התעוררו הבוקר למציאות פוליטית אחרת. התוצאות בסך הכל הוכיחו את הרצון של הציבור הישראלי, שהוכיח שהשנה וחצי האחרונות היו אסון. אנחנו לא אוכלי בני אדם, אנחנו לא חיות, אנחנו נתנהג טיפה יותר יפה ממה שהתנהגתם אלינו בכנסת האחרונה. שנה וחצי של ממשלת השינוי בראשות לפיד ובנט הספיקה כנראה לרוב האזרחים במדינה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. רואים שהימין עלה ויש סייעתא דשמיא והשגחה. זה יום גדול לעם ישראל, יום שמחה, יום גאווה. שהשנאה שלהם כלפי הבן אדם ביבי שיגמר. עם ישראל ראה שלהיות חבר של מנסור באס עולה לנו דמים מרובים תרתי משמע. כל המועקה שהיה לנו עד עכשיו השתנה. רבים מהימין שהצביעו לנתניהו מקווים שעכשיו עם חזרתו לשלטון הוא יקיים את ההבטחות שלו ויתקן את מה שקלקלו יריביו. קודם כל להתפלל שביבי נתניהו הפעם אם הוא יבחר, שהוא לא ייקח לעצמו הרבה תיקים, את כל התיקים כמו שהוא עשה בפעם הקודמת. הממשלה החדשה צריכה לדאוג שהריביות על המשכנתאות לא יעלו. זה לא ייתכן שכל חודש הריביות במשק עולות. זה לא ייתכן. אחת מהסיבות העיקריות למספר הגבוה של מצביעי הימין היא החרפת המחלוקות על הסוגיות הבוערות שמעסיקות את ישראל בתחום המדיני, ביטחוני, חברתי והכלכלי. העם הבין שצריך מישהו ש... כאילו אין לנו בעיה עם ביבי, ביבי באמת מנהיג מעולה. פשוט אני חושבת שאנחנו רוצים מישהו שיחזיר לנו פה את הביטחון במדינה. בן גביר, הוא יעשה לנו את הסדר של הבני דודים, וככה אולי נחיה בביטחה. אני חושב שטוב שבן גביר וממשלה ימנית על מלא, שישנו את הוראות הפתיחה באש, נגיד לחיילים. ואיך לא, הסיסמאות נשמעות גם ברחוב. שלטון מושחת, משטר דיקטטורי ועוד. בכלל אומרת זימר ביבי, היינו מעדיפים שישנו את השלטון, ביבי יחזור לשלטון, הכל יהיה אותו דבר. הבחירות היו כבר? רגע, אנחנו לא מלוכה ויש לנו מלך שקוראים לו ביבי? יש חיתות ויש זה ויש המון המון דברים שהם לא בסדר. אז אלו הקולות מירושלים. כולם מקווים בעיקר שתהיה ממשלה יציבה שתדאג לביטחון האישי ולפרנסה של כולם.